בעזרת השם נעשה ונצליח. סייעתא דשמיא, אנחנו במשלי, פרק א', פסוק כ"ח, שור 28 של חוכמת שלמה. אומר הקדוש ברוך הוא, כמובן בשם שלמה המלך, אומר בשם השם, אז יקראונוני ולא אהנה, ישחרנוני ולא ימצאנוני. מה זה המשפט הזה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני קראתי לכם כמה פעמים, לא הגבתם, לא התייחסתם. באתי לכם עוד פעם, הצעתי לכם, כל דודי דופק, פתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, תפתחי כבר את הלב, תפתחי את הלב. היא שקועה בשיגונות שלה. אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה. יבוא לכם יום אחד של חורבן, שאתם תחפשו אותי, יקראונו לי. ולא הנה, לא הנה. שחרנוני, ולא ימצאנוני. זה בעצם הפסוק, ואנשים שואלים, איפה היה אלוקים בשואה? איפה היה אלוקים בשביעי לעשירי? איפה היה אלוקים בכל מיני הזדמנויות בחיים שנכשלתי? הלו, תדע לך, אם אתה לא מכניס את אלוקים בחיים שלך, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא הולך לעזור לך בחיים. יגיע מצב שאתה תבקש, ואתה תקרא לי, ואני לא אהיה. כי אתה בחרת לסלק. אומר רבנו הגר"א, אז יקראונוני, כי לתורה צריך שני דברים. כמו שנאמר בפסוק בתהילים, פרק ק"ה פסוק ד', דרשו אדוני ועוזו, בקשו פניו תמיד. והיינו לדרוש ולחקור אותה, ביגיעה וטורח. זה דרשו השם ועוזו, ולבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לו. כמו שנאמר בדברים פרק ד' פסוק כ"ט, וביקשתם משם את השם אלוקיך, ומצאת כי תדרשנו בכל לבבך. וזהו, אז יקראונוני, הכוונה בתפילה, לבוא והתפללו, הקדוש ברוך הוא לא עונה להם. לא עונה. אחד שאלת הרב מפונוביץ', אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, לא עונה. הוא לא עונה, הוא עונה לך לא. אבל פה הוא אומר, יקראונוני בתפילה ולא אענה. מה זה ולא אענה? שתי משמעויות. א', אני לא אענה, ב', לא, פסיק. אני לך לא. לא, לא, לא רוצה, לא רוצה להושיע אותך. כלומר, ידרשו ויחקרו בתורח, ולא ימצאנוני. הרי ארבע צרות לכל אחד משלושה הרשעים הנזכרים להם. פחד ועד, ויקראו ולא יענה, וישחרו ולא ימצאו. זה מה שלמדנו בפסוק הקודם. בבוא כשואה פחדיכם, ועדיכם כסופה יעתה, ועכשיו יש עוד שתיים. כי זה שיקרא ולא יענה, והמשחרר ולא ימצא, זה הולך על אותם השלושה הרשעים הנזכרים, שלמדנו בהם לפני כן, שהם הפתאים, הלצים והכסילים. ואומר כאן, שארבעה צרות הללו, הם כנגד ארבע דברים, שהוא אמר עליהם למעלה. הוא אמר, יען קראתי, נתיתי ידי, ותפרעו כל עצתי, ותוכחתי לא אביתם. הוא אומר, כל דבר זה מידה כנגד מידה. כנגד יען קראתי, זה מה שהוא אמר לפני כן. יען קראתי ותמאנו, זה בפסוק כ"ד. גם הם יקראו ולא יענה. הוא אומר, אלוקים, אני קראתי לכם, דיברתי אתכם, אתה לא מתייחס. גם אני לא אתייחס. כנגד מה שהוא אמר, נתיתי ידי ואין מקשיב. נתיתי, אמרנו שזה מרחוק, שהוא מסמן לו. הקדוש ברוך הוא כביכול טורח, מסמן, הוא רוצה שנשים לב אליו. ונגד זה הוא ישחר ויטריח את עצמו, אחר שיתרחק ממני ולא ימצא. כי אם תעזבן היום יום, מה אם תעזבקה? אני, כשהתרחקת, נפנפתי לך, ניסיתי לתפוס את עצום את לב שלך, לא התייחסת. גם אני אצלחס אליך, שעה שאני רחוק ממך. על מה שהוא אמר, ותפרעו כל עצתי. כוונה שלא שמעתם לעצה טובה. למה? כי אתם יושבים בטח, לא סופרים אף אחד, לא מוכנים לקבל שום עצה וכו' וכו'. גם אני אלעג בבוא הפחד. כנגד מה שאתם רגועים, אני אצחק עליכם, אלעג בבוא הפחד.
איפה הרגיעות שלכם? אתם בחרתם לחיות חיי הבל. ותוכחתי אחר כך, כאשר הוכחתי אתכם, ואף על פי כן לא אביתם, אף אני בעדיכם משחק. זאת אומרת, כנגד מה שבתוכחתי, לא אביתם, לא רציתם לקבל את התוכחה, אז גם אני בעדיכם משחק. כי לא קיבלתם את הדברים שלי. וזה בעצם מלמד אותנו את ההנהגה האלוקית, שהקדוש ברוך הוא נותן לכל דבר, לכל דבר, תוצאה. אין כזה דבר לעשות פעולה בלי תוצאה. עשית פעולה? צפה פגיעה, או תשובה. אין דבר עומד בפני התשובה. אבל הגמרא אומרת, כל אומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאה, וקדוש ברוך הוא לא ותרן. כל דבר שעשית, תקבל מידה כנגד מידה. אברבנאל כותב, לגבי כבד את אביך ואת אמך, הוא אומר, כמה שאדם כיבד את ההורים שלו, ככה הוא יכובד על ידי בניו ובנותיו. עכשיו, מה יגיד בן אדם? רגע, אני נראה לי כיבדתי. רגע, אתה יודע איך ההורים קיבלו את זה? ההורים צריכים לבוא ולהעיד בצורה מדויקת. ולפעמים האדם שכח אפילו מקרים שהוא עשה. פעם אחת זלזלת? זלזלו בך. אבל הכאב לב שעשית להורים באותו זמן היה הרבה יותר גדול. כי לקחו את זה קשה, ולא גילו לך, ולא סיפרו לך. אז אתה תקבל כל כך הרבה פגיעות עד אז כסוג של הכאב לב שעשית להורים שלך באותו רגע. וכן הלאה וכן הלאה. כל הכל, כי על הכל יבוא אלוקים במשפט, על כל נעלם. מה יאמר בן אדם? אני רוצה ללכת בדרך השם. מה זה דרך השם? כמו שהשם אומר פה שאם הוא פונה למישהו ולא מתייחס אליו, אז הוא גם יתעלם ממנו וכו' וכו'. גם אני אהיה ככה בדרך, מי שלא... אז תלוי. כל דבר בדבר, אפשר לבוא וללמוד מזה להוראה כללית. לפעמים זה גם דרך טובה לחינוך. יש סוג כזה של חינוך שהוא התעלמות. אם האמא מבקשת משהו מהילדה או מהילד או האבא והם לא עושים, הסוג של חינוך מסוים זה גם להתעלם מהם כשהם מבקשים. שזה כנגד זה. כמובן צריך לדעת כל אחד עם הנפשות הפועלות. יש כאלה שזה יגרום הרחקה נוספת, יש כאלה שזה יגרום קירוב נוסף. אבל מכל מקום יש שיטה כזאת, יש דעה כזאת, כמובן כל אחד בעניינו. אבל נמצאנו למדים בדבר הזה, שהקדוש ברוך הוא אומר כנגד המעשים שעם ישראל התרחקו, גם אני התרחקתי, וכששואלים את השאלה המיותרת הזאת, איפה היה אלוקים, צריך לשאול אותה לא בשביעי לעשירי, לא בשואה, איפה היה אלוקים לפני השואה. אם אתם סילקתם את האלוקים משם, אל תצפו שהוא יבוא אליכם בעת צרה. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו עוד לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.